זה כאן בישראל הבוקר בערוץ 14. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לדבר עם צביקה, בעלים של אתר המודיעין במקורות גלויים נציב.net. בואו נדבר קצת על חלשות חיזבאללה בתוך לבנון. צבא לבנון חושף מכשיר עיגול מוסווה המצויד במצלמה בפאתי העיר בלידה שבדרום לבנון. מה אנחנו יודעים על זה? טוב, בהתחלה תן לי להקדים ולהגיד שכל המידע מבוסס על מודיעין גלוי. אין בעניין הזה שום מידע שהוא חסוי והוא נחשף. הבהרת. נאמר ונרשם ורשמנו בסדר גמור. בואו נמשיך מפה. יפה. לאחרונה, זאת אומרת זה היה בימים האחרונים, צבא לבנון פרסם מידע שהוא די מאדיר את כוחו ואת יכולותיו. הוא טוען שהוא חשף למעלה מ-600 מצבורי תחמושת ונשק של חיזבאללה, הכל בתחום דרום לבנון, זאת אומרת מהליטני ומטה, והוא לקח לרשותו את אותם 600 מאגרים. אני הייתי קצת ממעיט במילים הבומבסטיות, במיוחד כאשר הנשק הזה יכול להיות בדירה או במחסן, ועל כל מקרה 600 נקודות עם חימוש הוא תפס והחרים. כן. והוא טוען טענה מאוד מעניינת שהוא החרים למעלה מ-2,000 טילי נ"ט שנמצאו באזור דרום לבנון, והוא העביר אותם לרשותו. בהערת אגב, מישהו רוצה אותך מאוד דחוף שם, תבדוק, אם זה חשוב אז תענה. אנחנו לא רוצים להפריע, אולי זה אשתך. לא, בסדר. אוקיי. בסדר גמור, תמשיך. 2,000 טילי נ"ט האלה כרגע מאוחסנים במחסני צבא לבנון, אבל אני הייתי מציע לשים נקודה, צבא לבנון לא זקוק לזה, אין לו עם מי להילחם, אולי הוא צריך כמה עשרות. אני מעריך שאולי האמריקאים יעשו פה איזשהו בארטר קטן, ייקחו את זה, יעבירו לאוקראינה, ואת הנשק שהצבא לבנון זקוק. אבל חיזבאללה יכול לחדש גם את המלאי שלו, לא? סליחה? החיזבאללה גם יכול לחדש את המלאי שלו. יכול, אבל אנחנו מדברים כרגע על דרום לבנון. טוב. יש פה עוד נקודה אחת שמעניינת, שצבא לבנון טוען שהוא הוסיף עוד 1,500 חיילים לשמור על הביטחון ועל השלום בדרום לבנון. ה-1,500 ביחד מביאים כרגע את צבא לבנון ליותר מ-6,000 חיילים שעוסקים אך ורק בהבטחת גבול ישראל, שזה להערכתי מספר טיפה מוגזם, והם הוסיפו על זה עוד נתון מעניין כרגע די חידוש לנו, שכרגע בתהליכי אימון וגיוס עוד 4,000 חיילים שהצטרפו לאותם 6,000 שישמרו על גבול ישראל. הדבר הזה זה לא מטוב ליבו של צבא לבנון, אלא האמריקאים מממנים כל חייל וחייל, הם משלמים. לכן צבא לבנון כל כך לארג' נותן להם, מגייס עוד ועוד לטובת המשימה הזאת. בואו נדבר קצת על התקיפות של האמריקאיות בתוך תימן, זה גם מעניין, לאור הכישלון לסכל יליד טירים לכיוון ישראל, שונו בעצם משימות התקיפות, נכון? התקיפות שונו. נכון. שוב, המידע הזה מגיע מתימן, מאנליסטים שבחנו מקרוב ברזולוציה מאוד מאוד קרובה את המטרות שהותקפו מסוף השבוע. בסוף השבוע, לפי הודעות צבא ארצות הברית, הם תקפו מחסנים בעומק ההרים והאדמה בתימן. זאת אומרת שהם השתמשו בפצצות מיוחדות והשמידו מאגרים גדולים גם של נשק, גם של תחמושת וגם של טילים. אלא שאותם אנליסטים שמו לב לשינוי קטן במשימה, והתברר שארצות הברית תוקפת מרכזיות של תקשורת שכולן נבנו באסטרטגיה, לפי אסטרטגיה איראנית.
את כל אתרי הטילים שפועלים כרגע נגד ישראל, ציידו במה שנקרא בתקשורת קווית. אין שום חסין האזנה, ואין שום אפשרות להגיע לזה, ובטח לא לקבל מידע מקדים. ולחשוב שלאמריקאים יש בשמיים לא רק לווייני ריגול שאין לאף מדינה בעולם מבחינת יכולות, אלא יש לה גם כטב"מים מיוחדים שעוסקים בריגול אלקטרוני, ואף אחד מהם לא מצליח למנוע את הירי לעבר ישראל. כנראה שישראל שלחה איום מרומז שאם אתם לא יודעים לטפל בבעיה אנחנו נטפל, אז החליטו האמריקאים לעשות שינוי משימה קטן, ולקחו את כל המתקפות, זאת אומרת, התחילו להרוס באופן סיסטמטי את מערכות התקשורת. מה זה עושה? זה מעלה, זה ברגע שאין אמצעי תקשורת, יש לכולם בקאפ, והבקאפ הזה מסתמך על מערכות תקשורת אלחוטיים, ומפה הכל פתוח, ומקווים שיהיה לנו מידע מקדים שאפשר יהיה ליירט או לסכל כל ירי או כוונה לדבר הזה. צביקה, תודה רבה לך יקירי, בוקר טוב, תודה רבה על כל המידע שנתת לנו. אנחנו נדבר איתך גם בטח בימים הקרובים שוב, ואני ממש עכשיו רוצה